שהרגע כאן 74 חיים נוער כמני חקלאים כל הכבוד לך שימו לב קהל נכבד, אנחנו מצילי עיריית תל אביב-יפו שמחים ונרגשים לבשר לכם כי 4 חטופים חולצו בשלום ובחיים משבי החמאס בעזה. החטופים הם נוער גמני, שלומי זיק, אלמוג מאיר ואדרי קוזולוב. אנחנו יכולים גם לספר שנועה נפגשה כבר עם אביה, שנזכה לבשורות טובות נוספות, עם ישראל חי.